I should put him on Paradise. It's a Paradise Beach, a Paradise Boutique. Is this the Paradise Beach or the Paradise Boutique Hotel? I don't speak Hebrew, I'm from Israel. Yes! תודה רבה. רגע, באיזה חדר מתחת? אני רוצה לפגם לך, אני רוצה לשלוח לך משהו. איך לא צריך, תודה. איפה התיקים שלך? אני אסור לך עם התיקים. אין צורך. מה התרגשות, אני שכחתי. מה אני אעשה לך צ'יפסקסקין? אני לא רוצה לעזור אותך. איזה חדר, תראה. לא משנה לי, כי אני שמה ראש כמה ונוטשת תוך שנייה. יופי. כמה תהיו? אחד, רק אני. הכי טוב לדבר. איזה כיף! הסוויטה שלנו בנויה, אני משדרגת אותה. לא צריך לשדרג אותי. תגיד לי, את נורפה שלא צריך. עד שמגיע לנו מירי. סטאט. היית נהדרת במאסטר שף. תודה רבה. עד שאת מגיעה לנו, תתני, זה על חשבון הבית, קחי, אחר כך נגיד לך. תודה רבה, אז לילה טוב. לא צריך, מה קרה? הלו? כן, לא יודעת, כן. גם בבוקר, כן. אני רק חייבת לציין שהיא שמנה. לא. הרוב אוהבים אותה בעיניי, לטעמי מתוקה מדי. כן. לא, היא מגיעה כבר חמה. כן, היא רותחת אש, היא רותחת אש. כן. צריך רק לפתוח אותה ולעשות עליה קצת. הפוך, וכדאי לעשות את זה לאט. כי ממש דביקה ונשפכת, אני ממליצה. היא גם די זולה. אוקיי, סלט חסה. זה מופלא אותי, חשבתי כבר. זה החדר. יאבא, איזה מדהים, תודה רבה, את מהממת, לילה טוב, לא שתתפני לי עם עיניים. כן, לא, אני רק אמינים עם עמים אפשר. אני יכולה לדבר איך לראות. לא נעים לך! דברי חופשי, מה? אולי אני יכולה לעשות כך איזה סלפי לה, סנק. סליחה, אני לא הבאתי. סלפי לה! סנאפ! אולי נלד מזה. מעולה, תעשה בבוקר. אז לילה טוב. לילה טוב. תודה רבה, אני כבר נהנית מעל ומעבר. וארוחת הבוקר בחצר האוכל עד 10:30. את תרצי שאני אעיר אותך? אוהבת דיקי דיקי. או לתת לך לישון. לא, אני מסתדרת לבד, תודה רבה, תקשיבי. את משהו מיוחד, את מהממת. משהו, רק זה משהו. אני לא מאמינה שזה קורה במשמרת שלי. אוי, לילה טוב. זוכרת נובמבר! אלוני. כן, תן לה סניף אותך רגע, בוא. בלו. חבר הכי מפגר שירחת בחיים שלך. אוי, בעבורים, איפה זה? המונה? לא, בלו. הלילה זה אני, אתה קוראים, ו... מה שדש! אין חגיגה. את ילדה, את יודעת.
כמו שבקוראים לא מסתדרים טוב ביחד, זה ז'אנר שונה. בסדר, רק כמו שגומי גם חמוד שלי. בסדר, אפשר לדבר איתך קודם? אני חייב לדבר איתך. הבאתי לך בעיה! הבאתי לך פה יין! חשבתי שאולי אני אעזור לך לפתוח אותו את הים! קצת לבד להיות מסכנה! לבד במלון! זה קשה להיות! לבד במלון! אז אני אעזור לך! רק, אני רוצה לפתוח, רגע אני גדולה, כן, זה קשה לפתוח, יאי, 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 תודה רבה, תודה רבה. אחד הגדולים. תודה רבה, אז לילה טוב לך. לילה טוב. לילה טוב. תוך הלילה טוב, בלולים. בלולים, בלולים. קרן. יש לנו יחד, זה חדר. אפשר לדבר איתך רגע ברצינות? זה אסור, זה אסור. מה לך, נשאר את רגע? תקשיבי. יהיה רע, מה שטוב, זה יחשב. מה שטוב לך עכשיו, יהיה רע. אני לא יודעת אם אתה עוד עושה פה גומי גם. אני החלטתי את זה. קרן, מה זה החר הזה שקניתי? תקשיבי רגע. בטוח זה דוקטור פישר, אה? אני רוצה לספר לך. בחור, תגיד רגע, יש לך שטן? עכשיו תשתי את זה יותר תוסף. אז הבאתי לך, מבאה, מבאה, קרן. קחי צעד אחורה. זה בשפריץ. היי, יאי. הנה, הרגלות. תודה רבה. אני אפתח אותו לבד, את לילה טוב. אז לילה טוב! תפתחי אותו, כן! אז לילה טוב! לילה טוב! לילה טוב! אם זה סוף הסרט! אני כבר זוכרת! היה מבצע בגרופון, אני לא יודע. זה מה שהגעת. תקשיבי רגע. אני קניתי כרטיסים לניו זילנד. די!